שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו, אנחנו מתחילים את הוובינר. שמי מורן חומסיאנס ואני מנהלת שותפויות בקמפוס אייל, אתר הלמידה הלאומי של ישראל. פרויקט הדגל בתחום החינוך וההשכלה של מערך הדיגיטל הלאומי. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, שם מחכים לכם יותר מ-500 קורסים חינמיים לגמרי, שאתם יכולים ללמוד בהם מתי שנוח לכם ובקצב האישי שלכם. הערב אנחנו סוגרים את סדרת ההרצאות שלנו בנושא עולם העבודה המשתנה. לא היינו יכולים לעשות את זה במערך הדיגיטל הלאומי ללא השותפים העיקריים שלנו במשרד העבודה ושירות התעסוקה. אני רוצה כמובן להודות לכל מאות המשתתפים שפינו מהזמן שלהם והגיעו לשלושת ההרצאות הקודמות. מי שהיה בהן בוודאי שם לב שאי אפשר היה לדבר על שוק העבודה המשתנה מבלי לדבר על בינה מלאכותית בצורה כזו או אחרת. אבל היום אנחנו ממש נבין איך לנצל את כל החוכמה הזאת כדי להתקדם בקריירה. וזה ממש הזמן לפתוח את הצ'אט GPT, להביא דף ועט או לפתוח מסמך דיגיטלי, כי אתם הולכים ללמוד ולתרגל הלכה למעשה פרקטיקות שילוו אתכם ולא רק בקריירה. תוך כדי שאתם מתכוננים, אז כמה פרטים טכניים. אז גם הערב, המתכונת של הוובינר זה בעצם בלי מצלמות או מיקרופונים, אז אתם יותר מוזמנים לכתוב לנו שאלות במהלך כל המפגש בכפתור ה-Q&A, שנמצא ממש בתחתית המסך שלכם. אנחנו במהלך המפגש נעבור על השאלות וננסה לענות, ואחרי כל ההקדמה הזאת, אז אני ממש שמחה לארח במפגש המסכם שלנו את רינת קינן, מנכ"לית ומייסדת שותפה של פלא AI ובין 10 אנשים פורצות הדרך בהייטק הישראלי לשנת 2025. אז בקורס הבא שלנו בנושא בינה מלאכותית שנקרא לעבוד חכם עם AI, היא גם מומחית התוכן שלו. זה קורס קצר ללא עלות והוא יעלה ממש אחרי החגים. מי שנרשם לוובינר אנחנו נשלח לכם הזמנה חגיגית לקורס ואתם תדעו מיד כשהוא יעלה לאוויר. אז היי רינת, תודה שהצטרפת אלינו. ערב טוב, אז אני אגיד שקודם כל אני ממש מתרגשת שאת פה, ודיברנו לא מעט על כל הנושא הזה של בינה מלאכותית ועל כל השינוי שבעצם היא הביאה לכנו, וגם בהקשר של תעסוקה זה באמת מעלה הרבה מאוד שאלות מאוד חשובות על איזה שינוי אנחנו הולכים לעבור בקריירה ומה אנחנו צריכים ללמוד עכשיו, אבל אולי השאלה הכי משמעותית זה איך אנחנו הופכים את הבינה המלאכותית מכלי שיכול אולי להחליף אותנו לכלי שיכול בעצם להעצים אותנו, ואנחנו ממש רוצים לדעת איך אנחנו מתחילים. אוקיי, או אפילו להפוך להיות לחלק מהזהות המקצועית שלנו. לגמרי. אז אני אשתדל לענות על הכל לאורך השעה הקרובה שלנו ביחד. אז קודם כל, נעים מאוד להכיר, והמון המון תודה על ההקדמה, מורן. ערב טוב לכולכם. לצערי, אנחנו בזום, אז אני לא יכולה לראות את כולכם, אבל יש פה צוות מדהים מאחורי הקלעים שיעזור לי לקלוט את כל השאלות שלכם בזמן אמת, ולנסות לנתב ביחד את המענה הראוי לכולכם. אז אני ממש מקווה שבשעה הקרובה אני אקח אתכם לקצת אסקפיזם, לקראת ראש השנה שחל לשבוע הבא. אני מאחלת שכולנו נראה ימים טובים, ואנחנו בתקופה מדהימה ש-AI יכול, כמו שמורן אמרה, לעזור לנו לעשות איזושהי מקפצה. אם זה לחזק את המקום המקצועי שאנחנו נמצאים בו היום, או לחזק דברים שאנחנו לא מודעים אליהם, או אפילו להגשים לנו חלומות מקצועיים שנדבר עליהם בהרחבה בסשן, שיקחו אותנו או יזמנו לנו הזדמנויות מקצועיות חדשות, לתפקידים שלא חשבנו שאנחנו יכולים אפילו להתמודד עליהם. אז הכנתי לכם טקטיקות ואת היסודות של בינה מלאכותית. אני אתחיל בלעשות סדר, אני אקח אתכם יד ביד בשש טקטיקות, ואנחנו נשאיר הרבה מאוד מקום לשיח של שאלות שבטוח יהיו לכם. אני ממליצה לכם בחום לעשות צילומי מסך, לחלק מהפרומפטים שאני אציג, ממקום של זוויות הסתכלות, דרך אחרת לעבוד עם בינה מלאכותית, אם חלקכם כבר עובדים עם בינה מלאכותית. אני מבטיחה שאני אחדש לכם משהו, זה בטוח, השאלה כמה. וחלקכם, מי שמעיר ויהיה קשוב לכל אורך הסשן, אתם יותר ממוזמנים לתרגל את מה שאני אומרת ואת הדוגמאות שאני משתפת. אז נתחיל? נראה לי זה זמן טוב. אז כדי לדעת שאתם קשובים, אני רוצה לשאול אתכם קודם כל שאלה.
עכשיו, אתם לא צריכים לענות על השאלה, אני רק רוצה שתצביעו, תרימו אצבע או תעשו לייק או משהו נוח, רק כדי לדעת שאתם קשובים ואתם איתי. אז אני רוצה לשאול אתכם, מי מכם יכול להמליץ לי על 10 מקומות בילוי בתל אביב? רק תגידו לי אם כן או לא, זאת אומרת, אם אני עכשיו מתקילה אתכם, האם אתם יודעים להמליץ לי על 10 מקומות בילוי בתל אביב? בכוונה אמרתי תל אביב, זאת עיר שרובכם או כולכם הייתם בה מתישהו בחייכם, ואני בטוחה שבצורה אינטואיטיבית אתם יכולים לענות. אז אני אתן לכם עוד דקה, רק כדי לראות שעניתם. אתם קבוצה גדולה היום, שזה כיף גדול, אבל אני גם רוצה לראות שאתם איתי. יפה. אוקיי. האמת היא, ציפיתי שרובכם תענו לי כן, ופחות לא, אז אתם נזהרים. אני מקווה שזה לא כי אתם מפחדים, זאת שאלה רטורית. אם אני אספר לכם עכשיו, זאת אומרת, בנוסף לשאלה, אני אוסיף מי אני. שאני למשל רינת קינן, ואני גרה בתל אביב, ואני אימא, ויש לי ילדים, ואני בוגרת תואר שני לבצלאל בעיצוב תעשייתי, ואני מתעסקת עם השוק האמריקאי, ואני יזמת ומפתחת סטארט-אפ. נתתי לכם עכשיו עוד פרמטרים, עוד מידע עליי. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה שנייה. האם אתם עדיין תמליצו לי על אותם 10 מקומות בילוי שחשבתם להמליץ לי לפני שידעתם מי אני? תנסו לענות. מי שלא, גם ככה לא ידע. אבל מי שכן, אני רוצה לדעת, הייתם עונים את אותה תשובה, אני מניחה שלא. אני לא רואה כרגע את התשובות, אבל אני מניחה שהייתם משנים את השיעור. עכשיו, באותה מידה, ככה גם, רגע, אני עוברת שקף, ככה גם מודלים של בינה מלאכותית עובדים. ולצורך העניין, בחרתי להשתמש היום, בסשן שלנו, בדוגמה של ChatGPT. יש מספר מודלים של LLM, או מודלים לשפה פתוחה, יש לנו את ג'מני, את קלוד, את ChatGPT. בקורס שייצרנו עם קמפוס AL, שהוא קורס חינם שיהיה פתוח לכם בשבועות הקרובים, אנחנו נלמד אתכם מתי להשתמש באיזה מודל לאיזה צרכים. אבל לסשן של היום הבאתי דווקא את ChatGPT לשולחן, כי הוא המודל הטוב ביותר למינוף קריירה, ואני רוצה להסביר מדוע. כששאלתי אתכם על המלצה על 10 מקומות בילוי, בינה אנושית עובדת באופן מאוד מאוד דומה לבינה מלאכותית, כמודל הסתברותי. ברגע שאנחנו שואלים את המודל ההסתברותי, את ChatGPT לצורך העניין, אנחנו שואלים אותו שאלה, הוא אוטומטית יענה לנו לפי מאגר המידע שיש ברשותו. כמו למשל, אתם ישר תענו על המקומות בילוי הכי זכורים לכם, הכי שכיחים שדיברו איתכם, או שאתם חוויתם, או שכולם מכירים, כי זה הדבר האינטואיטיבי שאנחנו עושים, ובאותה מידה גם מודל בינה מלאכותית עובד. הוא שולף מתוך מאגר המידע את הדברים הגנריים שלדעתו יקלעו בצורה מיטבית לשאלה ששאלנו. יחד עם זאת, אם אנחנו נעזור למודל, ל-ChatGPT, לדעת עלינו יותר דברים, התשובה שנקבל תהיה שונה לחלוטין מתשובה שיקבל מישהו אחר שהמודל לא מכיר אותו. ו-ChatGPT מביא לשולחן 3 יתרונות מובהקים, שנכון להיום אין לאף מודל אחר, ואני רוצה שתכירו אותם, אנחנו נעבוד עם הטקטיקות מאחוריהם, ואני מבטיחה לכם שאתם תראו תוצאות פורצות דרך, ואני אפתח אפילו סוגריים. אני עושה סדנאות, גם לארגונים, גם למורים ממשרד החינוך, אני גם מרצה ברימון, גם מפגשים בארץ וגם בחול. מה שמפתיע אותי כל פעם מחדש, זה שאנשים לא מכירים את ה-custom instructions. לא להיבהל, אני תכף אסביר מה זה. והם אומרים, אבל אני עובד עם הממורי, ואני מרגיש שה-ChatGPT מכיר אותי יותר טוב. זה לא מספיק. custom instructions עוזר ל-ChatGPT להכיר אתכם לפני שבכלל התחלתם לדבר איתו. זה מאפשר לו לדעת מי אתם, או מה חשוב לכם שהוא ידע, פרויקטים, תחומי עניין, מה חשוב לכם, כמו שאתם משקיעים בשיחה עם אדם שחשוב לכם, זה יכול להיות רעיון עבודה, זה יכול להיות חבר טוב, זה יכול להיות דייט, זה יכול להיות כל הקשר שתרצו, אנחנו משקיעים שהצד השני יכיר אותנו. גם פה אנחנו יכולים לעשות את אותו דבר, אבל לא כמאמץ בכל שיחה,
כי זה קצת מטרחן וקצת מעייף אותנו, אלא כנקודת פתיחה בהנחיה מקדימה, אני תכף אראה לכם איפה זה נמצא. ככה השיחה הופכת להיות הרבה יותר ממוקדת, אישית, ואז כשאתם שואלים אותו, או אני אשאל את ChatGPT, תמליץ לי על 10 מקומות בילוי בתל אביב, אני מבטיחה לכם שאני אקבל תשובות שכל מי שלא הגדיר custom instruction, שזה הנחיות מותאמות אישית, יקבל תשובות אחרות. בנוסף לזה, שההנחיות המותאמות אישית נמצאות היום רק ב-ChatGPT, יש לנו יכולת נוספת תומכת, שנקראת memory. אני מניחה שחלקכם מכירים אותה, היא יכולת שקיימת גם במודל נוסף כמו קלוד, זאת יכולת שהצטרפה אליו לאחרונה, שבעצם ChatGPT לא מתחיל איתכם שיחה מאפס, הוא בעצם משפר את עצמו כי הוא מודל הסתברותי, הוא מתקן את עצמו ומשפר את עצמו ביחס למידע נוסף שהוא מגלה עליכם תוך כדי השיחה. עכשיו, זה לא ברמה של סגנון, כמו למשל שנוח לי לדבר עם ChatGPT באופן מקצועי, או באופן תרבותי, בטח חלקכם חושבים על בבקשה, סליחה, או סגנונות אישיים מהסוג הזה. אני דווקא רוצה לקחת את זה למקום אחר. אף אחד מאיתנו לא מיומן בפרומפט אנג'ינירינג, אלא אם כן תלמדו את זה. היכולת הכי קשה היא היכולת הוורבלית, היכולת הביטוי העצמי, שאנחנו מדייקים את מי שאנחנו למודל. ומכיוון שאנחנו לא יודעים לעשות את זה, גם כשאנחנו כותבים קורות חיים, זה מאוד מאוד קשה לנו להיזכר בכל הדברים הכי חשובים ובכל ההישגים שאנחנו רוצים להגיד. ולכן הממורי הוא כלי תומך להנחיות המותאמות אישית, ובעצם עוזר ל-ChatGPT ללקט עוד ועוד דברים כדי לעבות את כל המידע שהוא צריך לדעת עלינו, בשביל לתת לנו כל פעם את התוצאה הטובה ביותר ביחס למה שהוא מכיר אותנו עד כה. והדבר האחרון זה ש-ChatGPT, למה אני מתמקדת בו בסשן היום, וגם אם תפגשו אותי ברחוב אני תמיד אגיד לכם, קודם כל תכירו את ChatGPT לפני כל כלי שנמצא בחוץ, מסיבה מאוד פשוטה. יש הרבה מאוד כלים בחוץ, ויש הרבה מאוד שיח שמדובר בהרבה מאוד מקומות, אבל בהקשר המקצועי, האסטרטגי של איפה אני נמצא היום ולאן אני רוצה להגיע, ChatGPT היום הוא אגריגטור. מה זה אומר? זה אומר שהוא בעצם פלטפורמה שמכילה כמעט את כל היכולות שיש לבינה מלאכותית להציע היום בחוץ, ואם אנחנו עובדים עם ChatGPT והופכים אותו לשותף בעשייה שלנו, שתכף תראו איך זה בא לידי ביטוי, כחלק מהזהות המקצועית שלנו, בעצם אנחנו חולשים על לפחות 80% מהיכולות שקיימות היום בחוץ. וזאת נקודה מאוד מאוד מהותית למי שמפחד להפסיד כלים, למי שמפחד האם הוא מכיר את הכל. יש כאלה שהם חסרי ביטחון באופן שהם עובדים עם ChatGPT או עם כלי אחר, ואני רוצה להרגיע ולהגיד, היופי במודל שפה, זה שאנחנו עובדים עם טכנולוגיה מאוד מאוד חכמה, אבל בתצורה הכי פשוטה שלה. והדרך הראשונה בעצם להתחיל לעבוד איתה, היא להיכנס להגדרות. אז מי מכם שכבר עובד עם ChatGPT, ומי שהולך להכיר את ChatGPT דרכי בסשן היום, אני מדברת על טקטיקות ועל יכולות בהקשר של המנוי חינם, אז לא להיבהל. אתם נכנסים להגדרות, אתם יכולים לראות את זה מצד שמאל למטה, אם ה-ChatGPT פתוח לכם, ואם לא, תרשמו לכם כוכבית, שבהגדרות יש לנו personalization, שזה בעצם היכולת להגדיר ל-ChatGPT מי אנחנו, אפילו אם אנחנו רוצים שהוא יקרא לנו בשם הפרטי שלנו, כל מה שאנחנו רוצים שהוא ידע עלינו, זה יכול להיות בכל שפה שתרצו, אני לצורך העניין כתבתי לו באנגלית, אבל באותה מידה אפשר לכתוב לו בעברית, זה חסר משמעות, והדבר הנוסף, לפתוח את הממורי. אם אנחנו לא רוצים שהשיח עם ChatGPT, וזה משהו שאני ארחיב עליו יותר ב-Q&A בסוף, אבל אם אנחנו לא רוצים שהמודל יתאמן החוצה, כלומר כל מה שאנחנו מתנהלים מולו יהפוך להיות למידע שמאומן החוצה למאות מיליוני משתמשים בחוץ, אנחנו יכולים להיכנס לדאטה קונטרול ופשוט לסגור את האופציה למודל להתאמן החוצה. אם יהיה לנו זמן בסוף אני ארחיב על זה יותר, אבל כרגע אני רוצה להתקדם.
אז הנקודת פתיחה הכי פשוטה והכי מעניינת, כי אנחנו מאוד אוהבים רפלקציה, בעיקר כשאנחנו רוצים להבין איפה אנחנו נמצאים בהתפתחות המקצועית שלנו, זה למשל לשאול אותו, תתאר לי מי אני, על סמך כל מה שאתה יודע עליי. תנסו לעשות את התרגיל הזה, אחרי שהגדרתם את ה-Custom Instructions, שזה בעצם הנחיות מותאמות אישית, תפתחו צ'אט חדש, ותשאלו אותו ממש את הפרומפט הזה, אתם יכולים לנסח אותו במילים שלכם, זה באמת יכול להיות שיח מאוד מאוד פשוט, ותראו מה ChatGPT משקף שהוא מבין עליכם. וזה רלוונטי בכל רגע נתון. הרפלקציה הזאת עוזרת לנו להבין האם הוא באמת מכיר אותנו, ואם ChatGPT לא מכיר אותנו מספיק טוב מבחינת מי אנחנו, הישגים והכרה, השכלה ומומחיות למי שיש כמובן, תחומי פעילות, אפילו האני מאמין, מי אני מבחינה ערכית, מה חשוב לי, וזה רלוונטי אליכם כגברים ונשים, בכל גיל, בכל רגע נתון. אם אתם מרוצים ממה שישתקף, נפלא. אם אתם לא מרוצים, זה הזמן לחדד ולתקן את המידע שאתם נותנים לו. וזה יעזור לו גם מבחינת הממורי וגם מבחינת ההנחיה האישית. כן, מורן. יש פה רגע גם שאלה טכנית איך מוצאים את זה בהגדרות, אז אם את יכולה רגע לתת איזושהי קריאת כיוון ולמי שעוד לא מתמצא, איפה אפשר בדיוק למצוא את זה? בטח, אני פשוט חושבת בכל רם, האם תתאפקו ל-Q&A ואני פשוט אפתח את ChatGPT ואני אסביר איפה זה נמצא? אני חושבת שזה מה שנעשה. כן, כדי שאני לא אצא מהמצגת, אבל אני מבטיחה לכם שאני אראה לכם בלייב, זה פשוט בהגדרות מצד שמאל למטה, איפה שנמצא האייקון של השם שלכם, יש settings ושם זה נמצא, אני פשוט יוביל אתכם ב-Q&A איפה זה נמצא, לא לדאוג. מעולה. אוקיי. ועוד שאלה שעלתה בהקשר הזה, ועלו כבר כמה שאלות כאלה, האם כשאני בעצם עושה איזשהו תהליך פרסונליזציה, אז כמה באמת זה נכון לחשוף את כל פרטי המידע עליי, כי אנחנו מדברות פה על שאלה של בעצם חיסיון. הרבה מאוד אנשים בעצם מפחדים מזה ובצדק, כאילו אנחנו רוצים לדעת איפה אנחנו רוצים לשים את הגבולות שלנו, ומהצד השני, אם עד היום בעצם התשובות שקיבלתי, הן היו תשובות שכן מתאימות לי, למרות שעוד לא עשיתי את התהליך שהצעת כרגע, האם זה שכשאני עכשיו אכניס את כל פרטי המידע עליי, זה ישנה את האופן שבו הצ'אט יתקשר איתי, ואולי אני אחווה את זה דווקא כמשהו שפתאום פחות מותאם. אז אני חושבת שיש פה קיבוץ של כמה שאלות שהן יושבות על אותו עיקרון של הבטחת מידע, וזה שאלות מעולות, שאני שמחה שהן צפות כרגע, תכננתי לענות עליהן בסוף. אז ככה, אז קודם כל אנחנו יכולים לתת לו מידע עלינו מבחינת פרויקטים, תחומי עניין, לאו דווקא ספציפי במקום העבודה. סתם לדוגמה, אני סתם אתן דוגמה. נגיד אני מנהלת מוצר בחברת בזק, בסדר? אני רגע ממציאה דוגמה לצורך המענה לשאלה. אני לא אכתוב בזק, אני אכתוב חברת תקשורת. אני כן ארצה ש-ChatGPT יבין את ההקשר של תחום העיסוק שלי והקונטקסט של החברה שאני עובדת בה, אם אני רוצה שהוא יעזור לי לגדול בתוך החברה או להישאר באותו ורטיקל. כן חשוב לי שהוא יכיר את הניסיון. אם מדובר במידע ציבורי, לדוגמה זה שלמדתי באוניברסיטת חיפה ובבצלאל, אני רגע מדברת עליי כרינת, אין לי שום בעיה שהוא ידע את זה. אין לי שום בעיה שזה גם יזלוג החוצה. אני לצורך העניין גם סגרתי את האימון החוצה בדאטה קונטרול, שאני אראה את זה בסוף, אני אראה את זה ב-Q&A, איך סוגרים את זה, כדי שזה לא יזלוג החוצה. יחד עם זאת אני מאמינה שכשיש ספק, אין ספק, ויש לנו אחריות מקצועית. מצד אחד אנחנו רוצים לגדול מקצועית, ואנחנו נדבר על זה עוד בהרחבה, עוד לא התחלנו, אבל מצד שני אנחנו גם לא רוצים לסכן מידע רגיש. אז פה אני מעבירה אליכם את השרביט למקום של שיקול דעת. הדרך שאני מתמודדת עם זה, זה כמו הדוגמה של בזק, להפוך את בזק לחברת תקשורת. טויוטה היא חברת רכב, תחום הרכב שפועל בישראל, שזה אין בעיה, זאת אומרת, לנסות להפוך את ההקשר לכמה שיותר גנרי, שמצד אחד משאיר את תחום העיסוק ואת הרלוונטיות, אבל לא פוגע בחברה שבה אני עובדת, אלא אם כן מדובר במידע ציבורי. אם מדובר במידע ציבורי, זה משהו אחר, כי זה מידע שנגיש גם ככה בחוץ. וגם לחברה עצמה אין בעיה, כי זה מידע ציבורי.
אז פה צריך להפעיל את השיקול דעת, בסדר? אני מקווה אוקיי, שעניתי. כן, מעולה, תודה. אוקיי, אז עוד לא התחלנו, עשינו המון המון בילדאפ. בעצם מה שהיה חשוב לי להביא לכם עכשיו, זה 6 טקטיקות לצמיחה מקצועית עם ChatGPT. אני מקווה שעניתי למה ChatGPT, כי הוא נותן לכם נקודת פתיחה גבוהה יותר ממודלים אחרים, ולכן אני ממליצה בחום לעבוד איתו ממקום של ייעוץ אסטרטגי וייעוץ מקצועי, ובואו נתחיל. אז בעצם אני אעבור איתכם טקטיקה ונדבר עליה. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לגדול ולהיות יותר ממה שאנחנו היום, ואני מאחלת לכל אחד מכם הישגים מקצועיים כבר בשנה הקרובה, אם זה בתפקיד הנוכחי או בתפקיד הבא. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים זה לעשות בדק בית. איפה אנחנו נמצאים היום? זה הבסיס. אז הטקטיקה הראשונה שהבאתי לכם זה איך אנחנו מאבחנים פערי ידע שיש לנו ובונים מסלול למידה חדש. דוגמה של פרומפט שאתם יכולים עכשיו לעשות צילום מסך או לרשום לכם מה שנוח, זה למשל להמליך את המודל ההסתברותי, את ChatGPT, ולהגיד לו אתה יועץ קריירה. אנחנו יכולים לתת לו הקשר מאוד מאוד ספציפי, במקרה הזה ייעוץ, שטרום בינה מלאכותית, אם אני אקח אתכם 3 שנים אחורה, ייעוץ קריירה או אבחון תעסוקתי היה עולה הרבה מאוד כסף. זאת לא פריבילגיה שהייתה לכל אחד מאיתנו, והיופי הוא שהיום אנחנו יכולים לעשות את זה בכל רגע נתון, עם מודל שזמין לנו גם חינם, שזה נפלא. אז אנחנו יכולים להגדיר לו, אתה יועץ קריירה, נתח את קורות החיים שלי, ותציע לי מסלול למידה של X יום, זה יכול להיות 30 יום, זה יכול להיות 14 יום, 7 ימים, מה שנוח לכם למטרות שלכם, כדי לסגור פערים קריטיים לתפקיד. אם זה התפקיד הנוכחי שלי, או תפקיד שאני רוצה לעשות, אני אתן לכם דוגמה. אני חזרתי עכשיו מניו יורק, הייתי במשלחת מטעם ישראל, של סטארט-אפים שגייסו כסף מול קרנות הון סיכון בניו יורק, וביקשו ממני, אחד מהם ביקש ממני להיפגש עם אשתו, שסיימה תואר בהצטיינות בניהול מוצר, בניהול מוצר טכני לצורך העניין, ואין לה ניסיון מקצועי, אבל זה מה שהיא רוצה, היא רוצה להתחיל מסלול מקצועי בעולמות המוצר. והיא אמרה לי, את יכולה בבקשה להסתכל על הקורות חיים שלי, ולהגיד לי מה את חושבת, ובעצם לעזור לי לדייק את הערך שלי, איך אני מגדילה את הערך ואת הרלוונטיות שלי, כי אין לי באמת ניסיון. והלכנו בסנטרל פארק על קפה, ודיברנו, ואמרתי לה, את לא באמת צריכה אותי, זאת אומרת, את לא צריכה קשרים כדי לעשות את הקפיצת מדרגה, שזה בדיוק מה שאני אומרת לכם, את יכולה פשוט להעלות קובץ קורות חיים, ל-ChatGPT, שזה בדיוק מה שאני מדגימה לכם כרגע, ולבקש ממנו כיועץ קריירה, הנה המקום שאני נמצא, הנה הקורות חיים שאני חושב על עצמי, תנתח את החוזקות שלי או מה חסר לי לתפקיד, לדסטיניישן, לתפקיד שאני רוצה להשיג. כמו במקרה שלה, אני רוצה להיות מנהלת מוצר. מה חסר לי? אנחנו הרי לא יודעים את מה שאנחנו לא יודעים. ואם פעם היינו צריכים קשרים כדי להכיר אנשים שנמצאים כמה צעדים לפנינו, היום יש לנו את ChatGPT שייתן לנו את המענה הזה. אז מי שמכם שרוצה לתרגל את זה עכשיו אתם מוזמנים, ומי שרוצה לתרגל את זה אחר כך, תעשו צילום מסך, ועוד הערה לגבי הטקטיקה הזאת, למי שחושב ולא אומר או כתב, ואני עוד לא קיבלתי את השאלה, אני מקדימה אותה, אתם לא חייבים להעלות קובץ קורות חיים. אתם יכולים להגיד לו, אתה יועץ קריירה, הנה המקום שאני נמצא בו היום, למדתי את התואר הזה, אני עושה את התפקיד הזה, או אני עוד לא עושה תפקיד ראשון, הנה הדברים שאני מודע על עצמי, הנה מעט הישגים או דברים שבולטים מבחינת המודעות המקצועית שלי, אני מאוד מעוניין בתפקיד X, מה חסר לי? ותציע לי איך לצמצם את הפער, את המסלול למידה. זאת אומרת, אתם יכולים לשחק עם הפרומפט מפתח שנתתי לכם, אוקיי? אני מתקדמת לטקטיקה השנייה. הדבר השני זה בעצם איך אנחנו יכולים לגלות הזדמנויות חדשות. צמיחה מקצועית לא תמיד באה מהמקום שאני מודעת, איפה אני נמצאת היום ולאן אני רוצה להגיע, כמו טקטיקה ראשונה. לא כולם מודעים ומפוקסים,
לפעמים זה יכול להיות הזדמנויות שלא חשבנו עליהן. בעיקר במציאות משתנה כמו היום. המציאות שאנחנו חיים היום היא מציאות מדהימה עבורכם. לא רק ש-AI לא יחליף אתכם, וזה מוקלט, כן, מה שאני אומרת, אז זה טוב שזה מוקלט, AI הולך לייצר הזדמנויות עבודה חדשות. כמו בכל מהפכה, כמו בכל אבולוציה, כל קפיצת גדילה, ומי שמדבר על כך הרבה זה פרופסור פסיג, דוד פסיג, הוא עתידן, הוא מדבר על כך הרבה, תרשמו את השם שלו, תקשיבו לו, הוא מאוד מאוד אופטימי, בעיקר בהקשר של בינה מלאכותית. כמו בכל אבולוציה שבה דברים משתנים, כמו למשל שפעם הייתה תופרת והיה מישהו סנדלר וכל מיני תפקידים של קראפטינג, תפקידים מדהימים, שלאט לאט נעלמו, הכישרונות האלה הפכו להיות רלוונטיים בתפקידים אחרים, בהזדמנויות חדשות. אז יכול להיות שיש תפקידים שאנחנו מכירים אותם היום בתצורה א', אבל הם הולכים להשתנות לתצורה ב' או ג', וזה היופי. ואני אתן לכם דוגמה שרלוונטית אליי. לי יש 20 שנות ניסיון בניהול מוצר, והרבה מאוד אנשים שהכירו אותי לפני 20 שנה, שפוגשים אותי באירועים או בכל מיני מעגלים, שואלים אותי, וואו, איזה שיפט עשית בקריירה, איך חשבת בכלל לעבור מעולם של קונסיומרס, של מוצרי צריכה, עבדתי ביוניליבר 3 שנים, 5 שנים בטבע, ובעצם עשיתי שיפט לעולם של הייטק, לעולם סטארט-אפיסטי, ובעצם לקחתי חוזקות של ניהול מוצר מהמקום השיווקי, ובעצם הפכתי אותם לניהול מוצר של אפיון טכנולוגי. עשיתי שיפט, והם תמיד מופתעים. עכשיו, במקרה שלי, אחרי 10 שנים, הלכתי ללמוד בבצלאל, עיצוב תעשייתי, ובמקרה נחשפתי לעולם הסטארט-אפיסטי, ואמרתי, מעניין, איך אני יכולה להשתלב? ופשוט באופן אינטואטיבי וקצת מחקר, הבנתי איך אני יכולה להתאים. הדרך החתחתים שאני עשיתי לפני 10 שנים, שעדיין אנשים מתפלאים ואומרים איך הם רוצים לעצמם, היום יכולה להיות הרבה יותר קלה לכם, מאוד מאוד קלה, דרך ChatGPT, וזאת הטקטיקה השנייה. כי אנחנו הרבה פעמים מכוונים את מסלול הקריירה לפי מה שאנחנו יודעים שאנחנו יודעים, המעגל שקרוב אלינו שאנחנו מכירים, שאנחנו אומרים, יש פה תפקידים שיכולים להיות רלוונטי, או הזדמנויות שנקרות בדרכנו. והפספוס הכי גדול זה שאנחנו לא יודעים דברים שאנחנו לא יודעים, אבל פה ChatGPT נכנס לתמונה. עוד פעם כיועץ קריירה. אנחנו יכולים לבקש ממנו לגלות הזדמנויות חדשות על תפקידי קריירה שיכולים להיות רלוונטיים אלינו, בכך שאנחנו מבקשים ממנו לשאול אותנו שאלות הכוונה. במקום ללכת עכשיו לאבחון תעסוקתי, עצם העובדה שהוא מכיר אותנו, זוכרים? השתמשנו ב-Custom Instructions, שזה בעצם הנחיה מותאמת אישית, אנחנו מדברים איתו, אז הממורי משתפר, אז ChatGPT מכיר אותנו, וגם שאלנו אותו מה הוא חושב עלינו, נכון? איך הוא מכיר אותנו, ואנחנו מרוצים. אז ברגע שאנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו יכולים להגיד לו, אנחנו רוצים לבחון הזדמנויות. תשאל אותנו שאלות הכוונה, אחת, ובסוף תציע לנו 3 תפקידים, 5, 10, שיכולים להתאים לחוזקות שלנו ולכל מה שאתה יודע עלינו, עם צעדים ראשונים לכל אחד. אני מבטיחה לכם, תעשו צילום מסך, תשתמשו בפרומפט הזה, או בהתאמה בשפה שלכם, זאת תהיה המתנה הכי טובה שאני יכולה לתת לכם, אם אתם רוצים לגלות הזדמנויות חדשות. אנחנו כאנשים מבוגרים הרבה פעמים חושבים בתבניות, ואנחנו לא מודעים לכל כך הרבה תפקידים חדשים, או קיימים מעניינים שיכולים להיות רלוונטיים, ואפילו להוציא החוצה את הדברים היפים שבנו, שאנחנו אוהבים. זאת הדרך. כן, מורן. את מדברת פה על האפשרות בעצם לעשות איזשהו שיפט מקצועי, כלומר מאיזשהו עולם ספציפי שעסקת בו עד נקודה מסוימת ועברת לעולם אחר, ודיברנו בינינו גם על האפשרות לפעמים לעשות שינוי בתוך מקום העבודה. כלומר, נכון. לפעמים, אני אדבר רגע על העולם שאני נמצאת בו, גם בטח כנשים,
אחת הסוגיות שאנחנו הרבה פעמים מתעסקות בה זה איך אני מבקשת העלאת שכר. האם גם פה זה משהו שאני יכולה לעשות באמצעות הטקטיקה הזאת? כן, אז אני דווקא, העלאת שכר, אני רוצה לקחת את זה לטקטיקה מספר 3, אוקיי, בואי נרוץ אבל אליה. לא, רגע, כדי לסכם את טקטיקה מספר 2, אני רוצה רגע לגדר את מה שאמרתי. אם לכם יש התלבטות, או שאתם מרגישים שזה הזמן להתקדם, או לזוז הצידה, גם אם לא תעשו את הצעד באופן אקטיבי, אני באמת ממליצה בחום להשתמש בטקטיקה מספר 2, כדי להרחיב אפשרויות. אולי להגדיר מטרות חדשות ל-2025, אולי להגדיר אותם ל-2026, אולי לחשוב על להציע תפקיד חדש בתוך החברה, בתוך הארגון, שיעזור לנו להגדיל את הערך שלנו למרקט פלייס, מבחינת תחום העיסוק שלנו. הנה, אני רצה לטקטיקה 3. אוקיי, אז בוא נתחיל ממה שמורן שאלה, כי זה לאו דווקא, מורן ואני דיברנו על זה לפני הסשן, זה לאו דווקא עניין מגדרי. אני חושבת שזה מעסיק את כולנו במציאות של היום. אנחנו תמיד רוצים לדעת כמה אנחנו מרוויחים, האם אנחנו יכולים לבקש העלאת שכר, האם מגיע לנו יותר, או לחילופין, מה האפשרויות הפיננסיות. הרי ידע זה כוח, תמיד ידע זה כוח. אז אני אנסה לחבר את זה לטקטיקה 3. אז טקטיקה 3 מבחינתי היא טקטיקה מאוד מאוד אפקטיבית, היא בעצם מתייחסת לסימולציות, שאפשר לקחת את זה לרעיונות עבודה, לפגישות חשובות, או אפילו לשיחה מלחיצה של העלאת שכר. בסדר? תיקחו את זה לאיזה עולם תוכן שמדבר אליכם, ואני רגע רוצה להראות לכם איך לעבוד עם הטקטיקה הזאת. סימולציות באופן כללי, ממקום פסיכולוגי, מאוד מאוד עוזרות לנו לקייל מסרים. אם אני רגע משליכה את זה לעולם שבו אני נמצאת היום כרינת, אני עושה המון המון פגישות משקיעים, אני מציגה את הסטארט-אפ שלי בכל מקום אפשרי בארץ ובחול, ואני שמה לב שככל שאני עושה יותר סימולציות, ככה אני מקיילת ומחדדת את המסרים שלי בצורה הרבה יותר טובה. וכשאנחנו יותר מבינים את מה שאנחנו אומרים, ואנחנו מתעמקים בזה, אנחנו גם מעלים את הביטחון העצמי שלנו, שזה מאוד מאוד חשוב, וגם מחייכים יותר, כי אנחנו מרגישים יותר נוח, וגם אנחנו יודעים לנהל את הסיטואציה יותר בקלות. ואני אגיד לכם אפילו עוד דבר, יצא לי לאחרונה להכיר לא מעט אנשים שמפחדים לדבר באנגלית. עכשיו, הטקטיקה הזאת היא גם כלי נפלא להתאמן באנגלית. עכשיו, הסימולציה הזאת היא לאו דווקא חייבת לעבוד רק בטקסט, שאנחנו בעצם כפרומפט שאנחנו מדברים, אנחנו יכולים גם להגיד אותה ולפתוח יכולת קולית, פקודה קולית בצ'אט GPT. זוכרים שהוא אגרגטור של יכולות? אז אחת היכולות הנפלאות מתוך 9-10 יכולות שנרחיב עליהן ב-Q&A, זה גם היכולת לדבר איתו. תחשבו שיש לכם זמן נסיעה, או זמן המתנה, או זמן פנוי מתישהו במהלך היום. אתם יכולים לדבר עם צ'אט GPT. אתם יכולים לבקש ממנו לעשות איתכם סימולציות, בכל שפה שתרצו, בשביל להגיע למטרה רצויה. כמו למשל, אנחנו יכולים להגיד לו, עכשיו אנחנו במשחק תפקידים. אתה מראיין בכיר לתפקיד X, או לצורך עניין, אתה המנהל הישיר שלי, אתה מנהל את מחלקת שירות הלקוחות, ואני, אתה יודע מי אני, כי אתה מכיר אותי, אני מנהלת שירות לקוחות, אני סתם רגע נותנת דוגמה, ואני רוצה לבקש העלאת שכר, אוקיי? תערוך איתי סימולציה לשיחה כזאת, או לפגישה כזאת. או אתה מראיין בכיר לתפקיד מסוים בחברה מסוימת, תערוך איתי סימולציה לרעיון לתפקיד ניהול תחום, אוקיי? או מנהל מערך כזה וכזה. זאת אומרת, אתם בעצם משלימים את ההקשר של תחום העיסוק שלכם ושל התפקיד שאותו אתם רוצים, או אתם יכולים להשתמש בסימולציה אפילו לפגישה חשובה. אני רוצה למשל לקדם פרויקט, אני למשל רוצה להגיע מורן ואני דיברנו על זה לדוגמה, אם אני רוצה, נגיד אני רוצה להגיע לאוניברסיטה ולהציע קורס חדש או סילבוס חדש.
אני יכולה לערוך עם ChatGPT סימולציה של איך להיערך לזה. והיופי בפרומפט שאני מביאה פה מולכם, זה שאני יכולה לשחק עם ההקשר, וגם להגדיר ספציפיקציות. כמו למשל, האם ChatGPT צריך עוד מידע? כי אתם צריכים לדעת ש-ChatGPT הוא מודל הסתברותי. אני רואה לפעמים שיחות שאנשים כותבים, ה-AI המציא לי דברים. הבינה מלאכותית ממציאה דברים כשאין לה מידע. כשאין לה מידע, אז היא ממציאה דברים. אם אנחנו רוצים שהיא תעזור לנו בהקשר מאוד ספציפי, ואין לה יכולת לגשת למידע כי הוא לא ציבורי, בואו נעזור לה, בואו ניתן מידע. עכשיו, כמו שמורן שאלה אותי בתחילת הסשן, אם מדובר במידע רגיש, בואו ננסה להציג אותו בקווי מתאר, כתחום עיסוק. אתם לא צריכים להגיד מידע רגיש, אבל אתם כן רוצים לתת איזשהו מידע שיעזור לצ'אט GPT, לדעת קצת יותר בשר, קצת יותר רחבה, כדי לדייק את הסימולציה, כדי שתגיעו למטרה שאתם מייחלים עליה. והדבר הכי חשוב בסימולציה, אנחנו רוצים שצ'אט GPT ישאל אותנו שאלות מפתח. אם זה שאלות מקצועיות, אישיות, אסטרטגיות, זה מאוד מאוד תלוי במה מעניין אתכם. ברעיון עבודה, מן הסתם גם שאלות אישיות מעניינות. אם זה משהו אחר, אם זה רק רעיון עבודה מקצועי, לדוגמה, אז אתם יכולים להגיד לו, תמקד אותי רק בשאלות מקצועיות. אני אתן לכם דוגמה שעלתה לי לראש רגע. אני הכנתי סוכן בצ'אט GPT, אם תרצו נרחיב על זה ב-Q&A, לבעלי, שרצה לעשות קורס טייס. ובעצם העליתי לו, זה יכול להיות גם בצ'אט רגיל, כן? העליתי לו מקורות מידע ציבוריים, לא להיבהל, לא עשיתי שום עבירה, העליתי מקורות מידע ציבוריים, של איך להתכונן למבחני תעופה, למבחני טייס. וביקשתי ממנו בעצם להיות הסימולטור, שמכין את בעלי לרעיון המקצועי, הטכני, כחלק מהמבחן שהוא עשה לקורס טייס מסחרי. תבינו לאן אפשר לקחת את זה. אנחנו יכולים להיעזר בצ'אט GPT למקורות מידע ספציפיים בנושאים מאוד טכניים, מאוד מאוד מקצועיים, או מאוד מאוד אישיים, או בתפקידים מאוד מאוד ספציפיים. אתם יכולים לקחת את זה לעולם מאוד מאוד יצירתי, ובגלל זה נתתי את הדוגמה של הכנה לקורס טייס מסחרי, כי זה משהו שהוא לגמרי מחוץ לקופסה. הדבר המאוד חשוב בסימולציות, ולכן אני מרחיבה על הטקטיקה הזאת, זה סעיפים 3 ו-4 בבקשה. שבעצם אחרי כל תשובה שלי, תיתן לי משוב. איך סימולטור יכול להכין אותנו טוב ולתת לנו רפלקציה על איפה אנחנו נמצאים מהמקום המצוי ביחס למקום הרצוי שאנחנו רוצים להגיע? אנחנו צריכים משוב. איזה כיף זה לקבל משוב מצ'אט GPT, שהוא מומחה ספציפי להקשר שאנחנו רוצים. זה עוזר לנו לדעת במה אנחנו חזקים, במה אנחנו בסדר, מה חסר, כדי שהוא יכול לחזק אותנו יותר. וגם הוא יכול לקייל את המסרים שלנו. אם אני רוצה עכשיו לקדם פרויקט חדש במקום העבודה שלי, לדוגמה, אני רוצה שהוא יעזור לי לקייל את המסרים העיקריים שאני רוצה להגיד. אם זה ברעיון, אם זה בפגישה, איך אני יכולה להפוך אותו לעוזר אישי שמביא אותי להמרה שאני רוצה להשיג בפגישה, לאותה מטרה. אוקיי? בואו נמשיך לטקטיקה הבאה. אז זו טקטיקה שאני רוצה להתעכב עליה קצת. זו טקטיקה שנקראת מיתוג אישי והצגת הישגים. אני מאמינה שרובכם, אם לא כולכם, עובדים היום עם מודלים של בינה מלאכותית, חלקכם עם ג'מיני, חלקכם עם קלוד, ואני מאמינה שרובכם עם צ'אט GPT. כמעט כל בן אדם שאני מכירה שעובד עם איזשהו מודל של בינה מלאכותית טקסטואלי, משתמש בו, ומתגאה אפילו, שהוא משתמש בו לניסוח מיילים. כמעט כולם. ואם זה נכון, תרימו יד. אני רוצה להעלות איתכם מדרגה, ולהגיד לכם
זה לא מספיק להשתמש בו רק כדי להתנסח ולקצר זמן. כשאנחנו מדברים היום בסשן על התפתחות מקצועית, אחד הדברים הכי חשובים במציאות משתנה, ובעיקר בעולמות של סושיאל מדיה, זה איך אנחנו מדבררים את עצמנו נכון. אני קוראת לזה מיתוג אישי והצגת הישגים. זוכרים את הבחורה שהתייעצה איתי על קורות חיים? זוכרים? הדבר הראשון שאמרתי לה, שאם היא כבר מתייעצת איתי ולא נעזרת בצ'אט GPT, זה להדגיש הישגים יוצאי דופן שהיא תרמה במה שהיא עשתה עד כה. זה יכול להיות בתיכון, בצבא, באוניברסיטה, בכל הקשר. היום כל ארגון וכל חברה וכל סטארט-אפ, בעצם כל הקשר מקצועי, מחפש אנשים שיש להם ערך. משהו מבדל, משהו שהופך אותם בתפקיד לייחודיים ולרלוונטיים. והנקודה היא שלכולנו יש את זה. כולנו עשינו בעברנו דברים מיוחדים, דברים שגרמו לנו להבין שאנחנו מאוד מאוד טובים במשהו מסוים, שאנחנו עושים או שעשינו, אבל אחד החולשות שלנו זה לדברר את זה החוצה או להציג את זה. ואני אומרת לכם, זאת מיומנות שאני רוצה שתעבדו איתה, סליחה, ותשתמשו בצ'אט GPT כדי להתמיר את זה. לדוגמה, כל פעם שקורה משהו טוב ביום שלכם, פרויקט שעשיתם, הישג אדיר עם לקוח, משהו חדש שהטמעתם, פרויקט חדש או רעיון חדש שעבדתם עליו, איזשהו משהו שמרגש אתכם ומשמח אתכם מקצועית, תנסו להמיר את זה לפוסט. ואם לא לפוסט, אז לעדכון קורות חיים, או לעדכון המידע שיש לכם בלינקדין, או לעדכון ללקוח בצורה מקצועית ולא מתנשאת. אז יש פה תת פרומפטים שאני משתמשת, ואתם יכולים לעשות צילום מסך, שאני חושבת שזה דבר נפלא להשתמש ולעזר בו, כמו למשל, אם זה במיילים או עדכוני לקוח, לנסח מייל ל-X, אם זה לקוח בכיר, שאני מסכם פרויקט, להדגיש ערך עסקי, שפה עניינית, להציע שלבי פעולה באים, זאת אומרת, ממש לתת בריף לצ'אט GPT, איך לנסח רעיון או הישג או פרויקט שאתם עובדים עליו. בהקשר של הקורות חיים, אתם יכולים להעלות קובץ קורות חיים או לבקש ממנו לכתוב לכם קורות חיים. אתם יכולים לבקש ממנו, תהפוך נקודת ניסיון בעבודה לפריט בקורות חיים, תדגיש הישג, תיקח את הקורות חיים שלי ותציע לי הישגים שאולי ניתן למדוד אותם, שנחשוב ביחד איך להציג אותם. או איזה כישורים ייחודיים אני מביא לשולחן, או אני מביאה לשולחן שאפשר להבליט. או איזה תוצאות אפשר להציג כתוצאות עסקיות, כדי לעלות מדרגה אם אני מחפשת תפקידים ניהוליים. אלו דוגמאות, כמובן תיקחו את זה לאן שתיקחו מבחינת השפה שלכם או המטרות שלכם, אבל אני מראה לכם פלסטלינה, אני מראה לכם יכולות לדבר עם צ'אט GPT כדי להדגיש דברים חשובים שאתם לא מורגלים אישית להדגיש. כנ"ל גם לגבי פרופיל הלינקדין. כמעט כל מי שאני מכירה לא מעדכן את פרופיל הלינקדין שלו. למה? זה דבר מאוד מאוד חשוב, גם במקום עבודה נוכחי, וגם אם אתם רוצים שהזדמנויות חדשות יגיעו אליכם. כל דבר טוב שעשיתם, שקרה לכם, שהבנתם על עצמכם, או אפילו מתוך הטקטיקה הראשונה של לאן אתם שואפים להגיע בתפקיד הבא, זה בדיוק הזמן לבקש ממנו, בוא תשפר את תקציר ה-about שלי בלינקדין, שיבליט את הכישורים, את ההישגים, את הייחודיות, באיזה סגנון או טון שתרצו, אני אוהבת טון אמין ולא מתנשא, אבל זה שלי, ותדגישו את זה. אחד הדברים החשובים בצמיחה מקצועית, זה להבין איפה אני נמצא, להבין לאן אני רוצה להגיע, וכל הזמן להגדיל את המודעות לגבי הערך שלי, ולדעת לדברר את זה. יש משפט שאומר, אם עץ נפל ביער, ואף אחד לא ראה, קרה או לא קרה? עכשיו, שתי התשובות נכונות.
אבל אני אוהבת לבחור את התשובה שאם אנחנו רואים משהו, הוא אכן קרה. ממקום טוב כמובן, ממקום טוב שעשיתם משהו טוב, יש לכם הישג טוב, הוא לא נועד רק כדי שתספרו עליו לחברים שלכם, או לבני זוג שלכם, או להורים שלכם. הוא נועד גם כדי שתדבררו את זה, כדי שידעו מי אתם ושעוד הזדמנויות יגיעו אליכם. אני ממשיכה. יש לכם שאלות בינתיים, או שאני ממשיכה לשתי הטקטיקות האחרונות? כן, יש, האמת היא, מלא מלא שאלות. אז אנחנו אולי באמת נעשה רגע עתירה מתודית ונעלה פה כמה שמרכזיות וחוזרות על עצמן. אז כן דיברנו קודם על החיסיון ועל שמירה על פרטיות ואבטחת מידע, אבל עלתה פה סוגיה שגם באמת אנחנו יודעים כבר להגיד שלפעמים התשובות הן שגויות, אז האם אנחנו יכולים לזהות את הפעמים שהתשובה היא שגויה, ואחרי שאנחנו מגלים שזה לא נכון, מה עושים עם זה? אוקיי, שאלה מעולה. אז אני התייחסתי עליה קצת קודם, אבל בואו נרחיב כעת. ChatGPT הוא מודל הסתברותי, ומודל הסתברותי הוא מודל שמאומן על מידע. אם אנחנו מקבלים תשובות שנראות לנו לא הגיוניות, מחובתנו ואחריותנו לבדוק אותם. אנחנו יכולים לבקש ממנו תתקף את זה, תביא מקורות, ולהקליק עליהם ולקרוא אותם. לפעמים יש כותרות בעיתון על מישהו שביקש מ-ChatGPT להמציא לו פסקי דין, ובסוף זה היה מומצא. וזו דוגמה נפלאה להביא לכאן. מדוע? כי ChatGPT ממציא דברים שאין לו גישה אליהם. אם אנחנו מבקשים משהו, הוא מאומן לענות לנו תמיד. הוא מאומן לרצות אותנו. מצד אחד זה כיף, איזה כיף שיש לנו עוזר אישי שכל הזמן מרצה, ויגיד לנו כמה אנחנו נפלאים ונהדרים, ואיזה שאלות חשובות שאלנו אותו. אבל מצד שני, הוא לא תמיד מימן. מתי הוא לא מימן? ואני חוזרת על זה, שאין לו גישה למידע שאותו אנחנו מבקשים. אז יש כמה פתרונות שאנחנו יכולים להציע. פתרון אחד, זה להעלות לו את מקור המידע שעליו אנחנו רוצים לדעת. או לדעת מידע, או לשקלל מידע, או להסיק מסקנות. שזה מה שמודל הסתברותי עושה. הוא יודע להנגיש מידע, אוקיי? הוא יודע לעשות פרוססינג, עיבוד מידע בעין, והוא יודע להסיק מסקנות. אז אנחנו רוצים לתת לו את מקור המידע. אם המקור המידע הזה הוא ציבורי, אין בעיה, אפשר לתת לו לינקים. אם המקור מידע הוא פרטי, ואנחנו רגישים לגבי המידע, צריך להעלים personal information, מידע רגיש או מידע אישי, בואי נעלים ונציג אותו כמשהו שהוא ההקשר, אבל לא כמו חברת תקשורת ולא בזק, דברים מהסוג כן, הזה. כמו הדוגמה היא, כן. נכון, אנחנו צריכים לתת את מקור המידע. אוקיי. עוד אופציה היא להשתמש ביכולת שנקראת Deep Research. היא יכולת שנמצאת בצ'אט, בפלוס. אם אנחנו לוחצים על הפלוס, יש לנו כמה יכולות שבעצם זמינות לנו, כמו למשל לייצר תמונה, לגלוש, זאת אומרת, לסרוק ברשת, ויש לנו גם Deep Research. ה-Deep Research זה בעצם היכולת של המודל לחלוש בזמן אמת על מידע ציבורי ברשת, ולחזור אלינו עם מספר מקורות מידע, לעתים זה יכול להיות 30 או 40 מקורות מידע, וממש לנתח עבורנו נושא מסוים, עם הלינקים, כי הוא נותן לנו גם את מקורות המידע. האחריות שלנו היא להקליק ולראות שמקורות המידע הם אכן מקורות מידע מוסכמים מבחינתנו, או להדריך אותו להיכנס למקורות מידע שמבחינתנו הם אמינים, כבנצ'מרק, כמו למשל להגיד לו, למשל ויקיפדיה זה לא מקור מידע מימן, כן. אוקיי? אם זה תחום עיסוק מאוד מאוד ספציפי, אז אפשר, אתם מן הסתם מכירים מקורות מידע אמינים בתחום העיסוק הספציפי, ולהדריך אותו, אלו סוג מקורות המידע שאנחנו רוצים שתבדוק. או שאני יכולה להעלות למשל מסמכים, שאני רוצה שהוא יתייחס אליהם כרפרנס. מדויק. אז או שאנחנו מעלים מקורות מידע משל עצמנו, כקבצים, כל קובץ שנרצה, גם קובץ קולי, MP3, זה נתמך ב-MP3, אז זה Word, PDF, MP3, כל קובץ מידע שאנחנו רוצים לעבוד איתו, או שאנחנו שולחים אותו לעשות עבודה עבורנו עם Deep Research, או
שאנחנו מפעילים את הפונקציה של search. ואז הוא חולש באינטרנט, הוא לא מתעמק, אבל הוא שולף לנו מקורות מידע שיכולים לעזור לנו. ובהקשר הזה, רינת, עלו כמה שאלות, האם בעצם את מדברת על יצירת סוכנים שונים, או שאת עושה את אותה פרסונליזציה, ואז מתוכה את מייצרת את הסוכנים? אז התשובה היא שאפשר גם וגם. אז אני רגע מרחיבה. קודם כל, ברגע ש-ChatGPT מכיר אותנו באופן אישי, יש לו את ה-Custom Instruction שלנו, נקודת הפתיחה עולה דרמטית. אני מבטיחה לכם, אתם תקבלו פי 30 תוצאות מדויקות ממה שקיבלתם עד כה. ואז גם אם אתם פותחים צ'אט, כל שיחה חדשה, זה כמו סוכן, כי אתם יכולים להגדיר אותו ספציפית למשהו מסוים. אתם לא חייבים להגדיר סוכן, חשוב לי שתדעו. אני למשל, אם אני רוצה להגדיר מומחיות ולתת אותה למישהו אחר, כמו הדוגמה שנתתי לבעלי, שזה סימולטור לקורס טייס מסחרי, אז אני אגדיר את זה כסוכן כי זה מחוץ לצ'אט GPT שלי, ואז הוא יכול לקבל לינק ולהשתמש. ואתם יכולים לעשות את זה לכל מומחיות, הוא יכול להיות עוזר לפתור בעיות בגיאומטריה, אני עושה את זה גם כשיעורים פרטיים לילדים שלי, כן? או מורה לאנגלית, או מישהו שעוזר לי לדבר בשפה יותר רהוטה, או מישהו שעוזר לי לדבר בספרדית, או כל אתגר אישי או מקצועי שמעניין אותנו. אבל אם זה עבורנו ולא חיצוני, אנחנו לא חייבים לייצר סוכנים, אנחנו יכולים להגדיר צ'אטים, וממש להגדיר אותם בשם, נכון? יש לנו עיפרון של rename, אנחנו יכולים ממש לתת שם לצ'אט, למשל, יועץ אסטרטגי, או יועץ קריירה. ואז את הטקטיקות שנתתי לכם, אתם מקיימים את זה רק בצ'אט הספציפי הזה. ופותחים צ'אט אחר, למשל צ'אט למיתוג עצמי, או לדיבור הישגים, וקוראים לו בשם אחר. וממשיכים לדבר איתו כל פעם בהקשר הספציפי. זאת אומרת, יכולים להיות לכם מספר נושאים, שכל נושא יש לו מטרה אחרת שמעסיקה אתכם. מעולה. אז בגלל שנשארו לנו עוד שתי טקטיקות ופחות מ10 דקות, אני רוצה שנמשיך ואז נרכז את המשך השאלות. אוקיי, אז אני רצה והגענו עכשיו, אנחנו מתמירים. זאת אומרת, דיברנו על איך לחזק את החוזקות שלנו, איך לגלות הזדמנויות חדשות, איך להתאמן על להיות יותר טובים שזה הסימולציות, איך למתג את עצמנו או לעזר בצ'אט GPT לדברר יותר טוב את מי שאנחנו. הגענו עכשיו לטקטיקה 5 שבעצם עוזרת לנו לעשות קפיצת מדרגה, וזאת טקטיקה שאני מאוד אוהבת להשתמש בה, בעיקר כשאני מדברת עם סטודנטים שרוצים לכבוש את העולם. היופי בקפיצת מדרגה זה שאין מטרה שתרצו להגדיר ולא תוכלו להשיג אותה. יש שאלה שאני רגע שואלת, אתם יודעים מה ההבדל בין בן אדם שמרוויח 5,000 שקל בחודש לבן אדם שמרוויח 50,000 שקל בחודש? זו שאלה רטורית כמובן, התשובה היא איך, לא האם זה אפשרי. היופי במציאות של היום זה שהכל אפשרי. אנחנו יכולים לעבוד בישראל, אנחנו יכולים לעבוד עם חול, אנחנו יכולים לעשות כל מיני תפקידים לפי החוזקות שלנו, ההשכלה שלנו והניסיון המקצועי שלנו. הדבר היחידי שחסר לנו זה לדעת איך. לא מה, אלא איך. וזאת טקטיקה 5. אנחנו יכולים לבקש מצ'אט GPT להיות היועץ האסטרטגי שלנו ולהגיד לו שיש לנו מטרה. אנחנו למשל רוצים להרוויח עוד X כסף בחודש, תוך 6 חודשים, או אנחנו רוצים להגיע לתפקיד ניהולי תוך X חודשים, תוך 12 חודשים, או משהו שהוא הגיוני, כן? אתם יכולים גם להגיד משהו שהוא לא הגיוני ולדעת איך, אבל היופי הוא שהאיך הוא מה שחשוב. והצ'אט GPT יכול לבנות עבורנו תוכנית אופרטיבית ויצירתית כדי להגיע ליעד. כי אם אני מזכירה לכם את מה שאמרתי בתחילת השיחה, וזאת המתנה הכי גדולה שאני יכולה לתת לכם, אנחנו תמיד נמצאים במקום שמשקף את מה שאנחנו יודעים. אנחנו לא יודעים את מה שאנחנו לא יודעים. וכדי להגדיל את האפשרויות של מה אנחנו יכולים,
אנחנו צריכים לשאול איך כן. ופה ChatGPT יכול לשקף לנו. כל יעד שנרצה מקצועית, הוא יכול, ונגדיר שהוא תחום בזמן, הוא יכול לתת לנו תוכנית אופרטיבית ואפילו יצירתית של הקשרים רחבים שלא חשבנו עליהם בכלל, איך להגיע לאותו יעד. ואתם תופתעו מכך אני למשל שאלתי אותו שאלה של איך אני יכולה להגיע ל100,000 משתמשים בטכנולוגיה שלי תוך חצי שנה. הוא הביא לי דברים מדהימים שהם פשוט מדויקים, ולא הייתי בחיים חושבת עליהם לבד, כי אין לי את הניסיון הזה בשביל לחשוב על זה לבד. וזה היופי, שזה עוזר לנו לצאת מאזור הנוחות, זה עוזר לנו לעשות קפיצות מדרגה, ובעיקר לקבל מוטיבציה, להיות יותר מהמקום שאנחנו נמצאים בו כרגע. והטקטיקה האחרונה, שהיא רלוונטית לשאלות ששאלתם, לגבי סוכנים, או לגבי צ'אטים שמוגדרים בהקשר מסוים, ועם זה אני אסיים, זה בעצם להפוך את ChatGPT, או כל מודל AI אחר, לשותף עבודה. לשותף שעובד איתכם. הוא לא מתחלף אתכם, הוא פשוט הרובין שלכם, נכון? לבטמן יש את רובין, אתם בטמן, ו-ChatGPT יכול להיות הרובין שלכם. הוא יכול להיות שותף עבודה, שבו אתם יכולים להגדיר מיהו, שזה אתם או מישהו שמשלים אתכם, וממש להתייעץ איתו. אני חושבת על, אני רוצה משהו, עלה לי רעיון או ממש אופרטיבית, אני רוצה שתיצור מסמך כזה, תן פידבק על הדבר הזה, תשפר את הדבר הזה. זה כוח עזר משמעותי, ואני רוצה רגע לכנס את זה לדבר הכי חשוב. שהיתרון, ואני באמת מקריאה לכם את המשפט, כי הוא משפט מאוד משמעותי מבחינתי. היתרון האמיתי של AI הוא לא להחליף אתכם, הוא גם לא הולך לנוון אתכם, בסדר? למי שדואג. הוא לא מחליף את הכישורים שלכם, הוא לא מאיים עליכם, הוא לא מחליף אתכם. אלא היכולת שלנו לשלב אותו כחלק מהזהות המקצועית, לחזק אותנו. התרבות הישראלית היא תרבות של כיבוי שרפות. אנחנו כל הזמן עסוקים בבעיות שאנחנו צריכים לפתור. וברגע שיש לנו שותף עבודה שעוזר לנו להגיע מהר יותר למחוזות שאנחנו רוצים להגיע, או לעשות את העבודה שלנו בצורה יותר נהירה, מקוילת, טובה, או לתת עוד זווית הסתכלות, או עוד פידבק, זה מפנה לנו זמן לגדול, לחשוב. לא לצאת להשתלמויות בחוץ, אלא ממש לעבור השתלמויות יומיומיות, בשביל לייצר מוטיבציה להגשים את עצמנו. אז ברשותכם אני מפסיקה את השידור, ואני אשמח לענות על עוד שאלות, אם יש לנו זמן. בטח. רינת, אז אני רגע אגיד שזאת הייתה הרצאה ממש מעניינת, גם עבורי. עלו פה המון שאלות, אבל רגע לפני שאנחנו ניגש אליהם, אז אני רוצה רגע להגיד שאני באמת מקווה שכל מי שהיה איתנו פה גם הצליח להתנסות באופן מעשי בבינה מלאכותית, שזה בעצם עיקר המשימה שלנו גם בקמפוס אייל. אנחנו מספקים את הידע והכלים שאפשרו לכם להשתלב בשוק העבודה החדש, גם כדי להישאר רלוונטיים וגם כדי להתקדם. אנחנו שוב ממש נשמח שתשתמשו בכלים האלה, שתיכנסו לאתר שלנו, שתוכלו להתרשם מכל הקורסים. אחת השאלות שעלתה פה לא מעט התייחסה באמת לנושא הזה של הסוכנים, אז אני רוצה להגיד שבקורס שדיברתי עליו בהתחלה, הקורס שרינת היא חלק מהמומחי תוכן בו, אז זה לעבוד חכם עם AI, הוא יעלה ממש אחר החגים, גם הוא כמובן בחינם, ואתם יותר מוזמנים ללמוד אותו וללמוד איך הם משתמשים בסוכנים האלה. ואני בעצם רוצה רגע אז לחזור לעוד נקודה אחת שגם דיברנו עליה בהתחלה, שמאוד חשוב לנו שתענו על הסקר, הוא נשלח עכשיו בצ'אט. זה ממש סקר של 5-6 שאלות מאוד מאוד קצרות. אנחנו רוצים להמשיך לספק לכם תוכן מדויק ואיכותי. זהו, אז אני עכשיו רינת איתך רגע בשאלות. היו המון, אני מנסה באמת להתרכז בעיקריות ובאלה שירכזו לנו תמות מרכזיות. אז אני רוצה רגע להרגיע, סליחה כן. שאני קוטעת אותך,
אני רוצה להרגיע שגם בהקשר של ההגדרות, וגם כמו כן, שאמרת בהקשר של הסוכנים, קמפוס IL ואני עבדנו חצי שנה במרץ, כדי להנגיש לכם את כל אחד משלושת המודלים, מתי לעבוד ואיך להגדיר את ההגדרות הנכונות. גם כלים ויזואליים, גם כלים של מצגות, גם לדעת איך לכתוב פרומפטים בהקשר של מומחיות, בהקשר של נושאים מסוימים, מתי להרחיב, מתי לא צריך להרחיב, וגם איך לבנות סוכן לשימוש עצמי או לשימוש מסחרי. אז מכיוון שהקורס הוא חינם, והוא יוצא בשבועות הקרובים, אז אולי זה הזמן לחכות לו, לא? מה את אומרת, מורן? כן, ובינתיים עד שהוא עולה, אז גם למי שלא עשה את הקורס הקודם של AI למתחילים מוזמן לעשות אותו, ואתם תוכלו לראות שיש גם המון המון קורסים אחרים שמדברים על קריירה ותעסוקה של מערך הדיגיטל וגם משרד העבודה ושירות התעסוקה. ואני רוצה רגע להתייחס, אמרת קודם, אנחנו נדבר על פרזנטציות, וזה גם משהו שעלה, כי בסוף אנחנו הרבה פעמים רוצים שיגידו לנו תכלס, איך אני מיילת את העבודה שלי ביום יום, ואחד הכלים שאנחנו משתמשים בהם לא מעט זה פרזנטציות, או הסטורי טלינג שעומד מאחורי הפרזנטציות, אם יש לך טיפים לתת. בהחלט. אז קודם כל, אני מאוד אוהבת לעבוד עם ChatGPT כדי לייצר לי מתווה, וגם עם גמא. גמא מאוד מאוד עוזר לי, גם המצגת שהצגתי לכם היום זו מצגת שבעצם הוכנה על ידי גמא, ובעצם אני עובדת בשני אופנים. אם אני יודעת מה המטרה או מי קהל היעד, אז אני יכולה לבקש מ-ChatGPT להכין לי את המתווה, או להתחיל לעבוד עם גמא ולכתוב פרומפט של תכין לי מצגת בנושא מסוים עבור קהל יעד מסוים. לדוגמה, תכין לי מצגת על טרנדים בעולמות הרכב וקהלי יעד לחברה, לאנשי מכירות בתחום הרכב, לדוגמה. או למשל, תכין לי מצגת משקיעים לגיוס של $1,000,000 לטכנולוגיה בעולמות האופנה. בסדר? וגם מה ניתן להמיר לפאורפוינט ול-PDF, היא את עובדת רואה בכמה בשאר תוך וריאציות. כדי. זהו, אני במקרה ראיתי את זה, אז אני הייתי תוך אוקיי, כדי. יופי. עכשיו, אני רוצה אבל להגיד טקטיקה שאני אישית משתמשת בה, שלא משנה איפה אני מכינה את החומרים, קנווה, גמא או ChatGPT, אני עושה צילום מסך לשקף, ואני שואלת את ChatGPT כיועץ אסטרטגי, או כקהל יעד פוטנציאלי, האם הסטורי טלינג שלי מספיק חזק? האם אוקיי, יש פה מסר אחד מרכזי שעובר, ואם לא, מה הוא מציע לשפר? ChatGPT מעולה בלשפר גם קומפוזיציה, לא רק כלומר, בלשפר טקסטים. לדוגמה, להגיד לי שהשקף עמוס מדי, ושאני צריכה לוותר על דברים שלא מחזקים את המסר שאני רוצה להעביר. כמו למשל, יש פה יותר מדי טקסטים, תתמקדי בכותרת אחת. כלומר ממש עיצוב, אני ממש יכולה לעזר בו גם ברמת העיצוב. בדיוק, זאת אומרת, זו קומפוזיציה שעוזרת לך גם מבחינה ויזואלית עיצובית, כמו שאמרת, אבל גם ברמת היררכיית מסרים. אנשים שאין להם מיומנות של פרזנטציות, אני רואה לפעמים שקפים שהם מאוד מאוד עמוסים, בטקסטים, או במשפטים מאוד ארוכים שצריך לדקלם. וצ'אט GPT יכול לעזור לנו גם להתנסח מחדש, גם לשנות את ההיררכיה של המסרים, וגם לעזור בעיצוב. אוקיי, מצוין. אז יש שאלה קצת מכיוון אחר, יהודה שאל אותה, אני מאוד אוהבת את השאלה הזאת, הוא אמר שהוא משתייך לגיל השלישי, והוא מאוד היה אוקיי. רוצה להנגיש את כל הנושא הזה של בינה מלאכותית בעצם לחברים שלו, ואיך אפשר לעשות את זה? איפה אפשר למצוא עוד מידע כל כך נגיש כמו ההרצאה הזאת? אוקיי, אז קודם כל תודה רבה. כבר אפשר להשתמש באחת הטקטיקות שנאמרו פה בסשן, למשל להגיד לצ'אט GPT, אתה עכשיו מומחה לגיל השלישי, או אתה עכשיו משקף את הגיל השלישי. אפשר ממש להגדיר לו פרסונה של מי אתה, שזה בעצם מחנה משותף של החברים של אותו אדם, ולהגיד לו, איך אני יכול להנגיש בינה מלאכותית
עבורכם, עבור קהל היעד. מה הצרכים של אותו קהל היעד, איזה חסמים יש, איזה התנגדויות, איך אני יכול להנגיש את זה באופן שמתגבר על ההתנגדויות, או איזה שאלות אני צריך לדעת, תשאל אותי שאלות, כדי שאני אעזור לך, לעזור לי, להנגיש את זה. אם אנחנו לוקחים את זה למקום הטכני, אני מאמינה שמי שצפה בנו יקבל את ההקלטה, או שההקלטה תהיה זמינה באתר, נכון. אז קודם כל אפשר לקחת אותה הקלטה. ואפשר להעלות אותה לכלי כמו נוטבוק LM, שאנחנו מדברים עליו גם בקורס, או לצ'אט GPT, כי צ'אט GPT נתמך ב-MP3, ולבקש, הנה מקור מידע, הנה ההרצאה, ולבקש להנגיש את זה לגיל השלישי, או להנגיש את זה למחלקה מסוימת בחברה מסוימת. זאת אומרת, אתם ממש יכולים לקחת את הסשן שחווינו ביחד, ולעזר בצ'אט GPT כדי להנגיש את זה הלאה, למי שצריך. עושים. אני רוצה לסיים עם שאלה שהיא הייתה נקודה מאוד משמעותית בשיחה שלך ושלי קודם. אני לא יודעת מה שאני לא יודעת. נכון. מישהי ממש כתבה את זה, מישהי או מישהו, כתוב לי רן, אז אני לא יודעת אם זה בן או בת, ואז זאת אומרת, איך אני נעזרת בצ'אט GPT שיעזור לי לגלות את מה שאני לא יודעת שאני לא יודעת. זה הטקטיקה השנייה. אחד הדברים שמעכבים אותנו, זה מה שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא יודעים. כי הקושי הכי גדול זה מאיפה להתחיל, אם אני לא יודעת. ולכן טקטיקה שנייה מאוד עוזרת, שאני בעצם נעזרת בבינה מלאכותית, בשביל להבין איזה עוד הזדמנויות יכולות להיות לי, לשאול אותי שאלות של דברים שאני אוהבת, דברים שאני טובה בהם, דברים שמעניינים אותי באופן כללי, שאולי חשבתי שהם יהיו תחביבים, פתאום יהפכו להיות הזדמנויות מקצועיות חדשות שבכלל לא הייתי מודעת אליהן. את יודעת, לפני הבינה מלאכותית, היינו בטוחים שהגענו לתקרת זכוכית של הצלחה. גם בתחום הרפואה חשבו שלא יהיה יותר פריצות דרך, באמת. גם בתחום הארכיאולוגי, כי אנחנו הגענו לתקרה של מה שאנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים. אבל הקסם נמצא במה שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא יודעים. בארכיאולוגיה בשנה האחרונה נעשו קפיצות דרך שלא נעשו ב100 שנים האחרונות, כי בעצם התגלו דברים חדשים שאנחנו לא חשבנו בכלל לחפש או לדעת. ובאותה מידה זה גם מבחינת הזדמנויות של תפקידים מקצועיים. אני מתלבטת רגע איתך בקול רם. כן. דיברנו בהתחלה על זה שהייתה בקשה ממש שחזרה על עצמה לראות איך אנחנו מגיעים לפרסונליזציה בצ'אט GPT. אוקיי, להראות את זה? אז נראה לי שנראה את זה, ובזה נסיים. אני רוצה, זאת אומרת, אני אגיד רגע שתודה רבה לכל מי שהצטרף אלינו. באמת היו פה מאות אנשים עם עשרות שאלות מאוד מאוד טובות וחשובות. תודה רבה רינת גם על הנכונות לעשות את זה ביחד, היה לי מאוד כיף גם לעשות את ההכנה איתך, גם את המפגש הזה, אני ממש מחכה כבר לקורס שתכף יעלה, ומי שההדרכה הזאת רגע פחות רלוונטית לו, אז אנחנו משחררים אותו באהבה, ומי שרגע רוצה להישאר איתנו כדי לראות ממש הלכה למעשה איך אנחנו מגיעים לנקודה הזאת, כי היא באמת חשובה וקריטית כדי שאתם תוכלו להשתמש בכלי הזה כבר עכשיו, כבר מחר בבוקר, אז אנחנו רגע נעשה את זה ביחד איתכם. אז אתם רואים את המסך? תודה מורן. כן. אז אנחנו נעשה את זה ממש בקצרה. אז קודם כל, פה מצד שמאל, יש לנו בשם שלנו אופציה להיכנס להגדרות. גם פרסונליזיישן וגם settings. אז אני רגע מקליקה על ה-settings כי זה יותר קל. יש לנו פה את היכולת להגדיר את הפרסונליזציה שלנו, למשל, איך קוראים לי, מה אני עושה, איזה מידע אני רוצה, זאת אומרת, איזה מידע אני רוצה שהוא ידע עליי בעברית או באנגלית, מה שדיברנו קודם, ובהקשר של הממורי, אצלי זה פתוח, אני מאפשרת לו, תראו, הוא כבר הגיע כמעט לפול, אני יכולה להיכנס ובעצם למחוק דברים שאני לא רוצה שהוא ישמור, אבל ברגע שהממורי פתוח וגם הפרסונליזיישן פתוח, זה בעצם נקודת הפתיחה שדיברתי עליה. עוד דבר זה הדאטה קונטרול,
שזה רלוונטי למידע רגיש. יש לנו אופציה בדאטה קונטרול to improve the model for everyone. אם אנחנו, דיפולטית זה פתוח, אם אנחנו לא רוצים שמה שאנחנו מדברים עם ChatGPT יהיה פתוח לאחרים, אנחנו יכולים פשוט להפוך את הטוגל לאוף, במקום און. ואז כל מה שקורה, קורה עבורנו. אנחנו נהנים מהיכולות של ChatGPT, אבל זה נשאר אצלנו, וזה לא מאומן החוצה. בסדר? אז אלו בעצם שני הדברים, פרסונליזיישן ודאטה קונטרול, והאמת היא זה די פשוט להצגה. וגם זה מפורט בקורס. מעולה. אז אני חושבת שאנחנו נסיים עם ההבנה הזאתי. תודה רבה, רינת, תודה ושתהיה רבה. לנו שנה טובה. שנה טובה.